המוזיקה הייתה בסדר, אף שהפסיקה, אני חושב, שלקראת הסוף. הפסקנו בשביל לשמוע אתכם. כן, אז אנחנו ממשיכים בנושא שלנו, שעסקנו בו, בנושא של אני מנסה לחפש פה את זה. פה, כן. בנושא של נטילת ידיים, שהתגלגלנו לזה תוך כדי נושאים אחרים. ואנחנו ממשיכים, אנחנו חייבים עוד תשובה ליוסי ששאל מה הדין במישהו שנוגע באוכל, והוא לא אוכל, למה לא, יש בזה בעיה. היום אמרתי שהיום נפתור את הבעיה הזו. טוב, אז עכשיו אנחנו כאן הגענו, איבדנו. שואלת הגמרא, אוכל מחמת מאכיל, צריך נטילת ידיים או לא? זאת אומרת, אוכל מחמת מאכיל, אדם שאוכל מיד חברו, אוכל לתוך פיו. האם צריך האוכל, אנחנו כרגע מדברים על האוכל, לא על המאכיל, זאת הייתה השאלה של יוסי, אנחנו נדבר עליה, אבל האם האוכל, הוא לא נוגע באוכל, האם הוא צריך ליטול ידיים או לא? תשמע, אומרת הגמרא, דרב הונא בר סחורה, הרקאי קמא דרב אמנונא. כן, רב הונא היה לפני רב אמנונא. הוא בא, ישבו שם ביחד, ולם לאומצה, אז הוא חתך לו, ולם אמרה רש"י אומר, חתך לו חתיכת בשר, רש"י כאן דן בעניין הזה של גלימה, שזה חתיכה, יחד עם לחם, צריך להגיד, ואכיל, הוא הכיל אותו. אמר לי, אומר רב אמנונא, רב הונא, המאכיל אומר לו, אילאו דרב אמנונא את, אם לא אתה כזה צדיק, שאני מכיר אותך, לא ספינא לך, לא הייתי נותן לך לאכול. עכשיו הגמרא שואלת למה, מה הסיפור הזה? מה איתה, מה לא? משום זהיר ולא נגע. אז אתה מבין שהוא באמת זהיר ולא נגע, על מה אין צריך נטילת ידיים, ובלבד שלא ייגע. אומרת הגמרא, לא, וזריז, לא בגלל שהוא זהיר, אלא בגלל שזריז, קדימו מה שידי מעיקרא. יש כאן דבר מעניין ברש"י, אחי כמר, אילאו דרב אמנונא את, ויודעני בך שנטלת ידיך, כמו שראינו אתמול, שרב, הוא היה איסטניס, אז הוא נטל ידיים לפני זה. אז גם פה, רב הונא שמח על זה שרב אמנונא נטל ידיים קודם. ויש כאן אגב שתי הגדרות של זריז וזהיר. אומר רש"י, זריז עדיף מזהיר. למה? זהיר, הוא יודע להיזהר בשעת מעשה, שלא יעבור על המצווה. וזריז, הוא רואה את הנולד, הוא מתקן עצמו מראש, שלא יבוא לידי כך. היינו מדברים במסכת עבודה זרה, זהירות מביאה לידי זריזות, כן, הברייתא הזאת, שהיא מהווה את הבסיס של הספר מסילת ישרים, אז קודם זהיר, אבל זה מביא לזריזות יותר. על כל פנים, מכאן אין לנו הוכחה, כי זה רק רב אמנונא. מה אומרת הגמרא? אמר רבי זרע אמר רב. לפני שנמשיך פה נגיד גם כן רק כמה דברים, ובזמנם היה נהוג שהמלצר הוא מסתובב בין האנשים, ואיכשהו לפעמים הוא אוכל, לא אוכל, הוא אוכל רק ברשות. אז שם כתוב, אומר רבי זרע בשמו של רב, לא ייתן אדם פרוסה לתוך פיו של השמש, הוא מסתובב, כאמור, נותן לו פיו של השמש, אלא אם כן יודע בו שנטל ידה, למרות שכאמור, מי שנותן לו את האוכל, זה אחד מהאורחים, המסובים. והשמש מברך על כל כוס וכוס, נותנים לו עכשיו כל כוס וכוס, אז הוא צריך לברך על כל אחת. למה? לפי שאין קבע לשתיית השמש, שאינו יודע אם ייתנו לו עוד, ולכן הוא מסיח את דתו מן השתייה, ולכן כל כוס זה כאילו חידוש. אבל על פרוסה אינו מברך על כל פרוסה או פרוסה, למה? כי הוא בטוח שיתנו לו לחם. מה זאת רב יוחנן אמר, הוא כן מברך על כל פרוסה או פרוסה. מה המחלוקת בין רב לרבי יוחנן? רב פאפא אין מחלוקת. מי שלמד רבי יוחנן לא קשיא, מה דאיק אדם חשוב. אם יש בסעודה אדם חשוב, זה המקרה של רב, אז השמש בטוח שאדם החשוב ידאג לו ויאכיל אותו. אז הוא דעתו על הלחם. מה דלק, מה שרבי יוחנן דיבר, דלק אדם חשוב, במקרה כזה הוא לא בטוח שיאכילו אותו. על כל פנים, אז זה ההבדל, לכן זה דומה לכוס וכוס. על כל פנים, מה כתוב כאן? לא ייתן פיו של ראש המש, אלא כן יודע בו שנטל ידיו. אתה אמר, אבל יודע שנוטל ידיו. אז כן רואים מכאן, למרות שהשמש מפעילים אותו, אז הוא צריך ליטול ידיים. מה? שאני שמש בתריד, זה משהו מיוחד. בתריד לשמש את המסובין, ושוכח שלא נוטל. עכשיו, הנה השאלה ששאל יוסי. יוסי שאל אתמול, רגע, אבל נוגע באוכלי, הוא השמש, זהו המלצר.
הוא לוקח בידיים שלו, לא בצלחת, הוא נוגע באוכלים, ואף על פי שנוגע בכל הסעודה, לא אכפת לנו, שלא הצריכו נטילה לנוגעים, אלא לאוכלים. שזה מביא אותנו באמת לדבר הבסיסי היסודי, דברי רש"י אלו, כל עניין של נטילת ידיים, שזה כמין הרחקה שנראית לנו כל כך תמוהה ורחוקה, בגלל כהן שהוא אכל תרומה, והיום הם לא אוכלים תרומה, אז איך זה נוגע למציאות שלנו היום? אז זה נוגע, מה שאומר כאן דברי רש"י יוצא, שבאמת החכמים הם מקדשים את האכילה. זה כמו שאתה אוכל, בעיקר לחם, שזה עיקר הלחם, זה כמו שאתה בבית המקדש, כמו שהכהנים נוטלים ידיהם, ראינו אתמול לגבי השיעור של נטילת ידיים, שאנחנו בסופו של דבר נוטלים כמו שהכהן נוטל ידיו מהכיור, כל כף היד לכתחילה, כי זה בעצם מרומם את האכילה שלנו, לא לסתם איזה אכילת פרס, אלא לאכול, לרומם את האכילה. אז לכן, השאלה היא לא אם אתה נוגע או מטמא את זה או לא, אנחנו לא עוסקים בזה בכלל היום טעות, אלא שהאדם האוכל, כן, שיהיה יותר קדוש. טוב, אז מה, נניח תרומה נטמאת סתם ככה? לא הבנתי? אז מה המשמעות של תרומה שנטמאת סתם ככה? לאו דווקא בהקשר של אוכל. לא, בדיוק, אני אומר עוד פעם, זה הכל קשור באמת לעניין של סתם תרומה, פעם כשהיו אוכלים תרומה, באמת היו נזהרים, היו נוגעים בזה, יכולים לטמא את זה, ידיים שניות, ומטמאות את התרומה. ואנחנו, גם התרומה, כמו שכהן, שהוא אוכל תרומה, שזה אוכל קדוש, אנחנו היום צריכים להתייחס לאוכל שלנו, כאילו דבר קדוש כשאתה אוכל תרומה, כאילו שאתה כהן בבית המקדש, זה החידוש כאן. תנו רבנן, כיוון שהזכרנו כאן את השמש, לא ייתן אדם פרוסה לשמש, בין שהכוס בידו של האורח, בין שהכוס בידו של בעל הבית. למה? שמא יראה דבר כלכלה בסעודה. אז מה הכוונה כאן? אומר רש"י, מדובר כאן באחד מן האורחים, שלא, ראינו כבר את זה השבוע, שהאורח צריך להיזהר שלא להכיל אנשים אחרים. בין שם שם בשעת רעבון, ראינו שם זה רק 3 אנשים. אז פה גם בלי זה, שלא יכעוס בעל הבית, כשהוא שותה, אז הוא אם כועס, חונקו לו יין ומזיק לו. אז נמי, מתוך שחש, שילך להלחם לאורחים, זאת אומרת, הוא רואה, הוא מכיל את השמש, אז זה לא יספיק האוכל לאורחים. הוא מביט ומצית במה שזה נותן, הכוס נשפך בידו, ואפילו הכוס ביד השמש, שמשפך. בקיצור, אתה אל תיתן פרוסה לשמש. שם יראה דבר כלכלה בסעודה, והשישפך כאמור על השולחן. והשמש, זה מה שראינו גם קודם, שלא נטל ידיו, אסור ליתן פרוסה לתוך פיו. כן, זאת המסקנה, נראה אותה גם כן בהמשך, שמי שאוכל צריך ליטול ידיים, לא מי שמגיש לו. היא באה אלוהו, עכשיו שאלה נוספת, גם כן קשורה למה שהיא באה פה, האם מאכיל צריך נטילת ידיים או לא צריך. סתם אדם שהוא נוגע באוכל בזה, בכלל אין שאלה. אבל השאלה פה, אם אדם מאכיל, ראובן מאכיל את שמעון, האם ראובן צריך ליטול ידיים או לא. כי לגבי שמעון אמרנו שהוא אוכל, צריך, משמע, נתן לי בן מנשה. זה מסכת יומא, שם מדובר ביום כיפור, וביום כיפור, כידוע, חוץ מאיסור אכילה, זה גם איסור רחיצה. עכשיו, אם אדם מאכיל את מישהו אחר, ילד, זאת אומרת שגם אומר, אישה מדיסה את ידה אחת במים ונותנת פת לבנה קטן, כי הילד אוכל, למרות שהיא לא אוכלת, אבל לחוץ את הידיים מותר. אמרו, אבל שם היה זקן שלא רצה להכיל בידו אחת. הוא לא רצה, למה? או שהוא החמיר על עצמו בעניין הזה של רחצה, אפילו בשביל ילד אחר, או בגלל ששמע לשיטתו במסכת סוכה, שהוא חושב שגם ילדים צריכים להצטער ולצום, שם הוא עשה סוכה לתינוק שרק נולד. ועזרו עליו, חכמים אמרו, אתה מחמיר, זה גומר לחומרה גדולה, סכנת נפשות, ועזרו עליו, מעניין שהוא קיבל, שיכיל בשתי ידיו. כל פעמים רואים מכאן, שהמאכיל צריך ליטול ידיים. רבי, לא, משם אין הוכחה, כי אתה משום שבטה. מה זה שבטה? אומר רש"י, רוח רעה שורה על ידיים, שלא נטלו שחרית. דובר כאן נטילת הידיים של הבוקר, שאנחנו נוטלים לסירוגין 3 ו3, כי יש רוח רעה, אבל נטל ידיו שחרית ולא נזהר בהם. אבל להכיל את חברו, אין צריך נטילה. ולא אמרינן, והשטן נתן לתוך פיו, תקון רבנן נטילה. אז פה אומר רש"י, לא, מדובר כאן על רוח רעה. כאן זה בעצם הבסיס של נטילת ידיים בבוקר. תוספות, תראו תוספות לשיטתו, כמו שאומרים קודם בלם, זה פירוש קופת אימא אחרת, זה לא הייתה שאלה.
פרש בקונטקסט רוח רעה שורה לידיים שלא נטלו שחרית. ורבנו תם מפרש, זה לא נכון, זה בלא נטילת פת לתינוק, מותר ליטול ידיו שחרית ביום הכיפורים, בשביל הרוח הרעה. אז אנחנו נוהגים, זה לא גרע ממלוכלכות ביתית, כמו לפי רש"י משמע, שגם נטילת ידיים כזאת של בוקר, אסור ברחצה. אז הוא אומר, תוספות, מה פתאום, זה לא גרוע, ידיים מלוכלכות ביתית ובצועה, שרוחץ כתרגו ואינו חושש, ואין לך מלוכלכות יותר מזה, שאין יכול ליגע, בגלל הרוח הרעה, בפיו ובעיניו, בחותמו ובאוזניו, וכולו אומרים למסכת שבת, ותקצץ ידו משום בת מלך, בת מלך זה הרוח הרעה הזאת, השבטה. אז הוא מסביר עוד פעם, רבנו חננאל, שהוא רוח רעה שורה על האוכל, לא על ה... לגבי נטול ידיים בבוקר, ודאי צריך. אבל פה הוא אומר, יש משהו אחר. רוח רעה שורה על האוכל כשבא ליתן הפת לתינוק בין 4-5 שנים, וחונקת אותו אם לא נטל ידיו באותה שעה, אף על פי שנטל שחרים. אז פה באמת משמע שיש עוד איזו בעיה אחרת, תוספות מהירים, שהידיים צריכות להיות נקיות שאתה מאכיל מישהו. עכשיו תוספות אותו לשיטתו. מה שאין אנו נזהרים עכשיו מזה? מאכילים ילדים בלי ליטול ידיים. לפי הרוח רעה מצויה בינינו, כמו שאין אנו נזהרים על הזוגות, על הגילוי, כן, תוספות, דברים שלא חוששים להם היום, לא נוהג, משתנה. כן, אגב, העניין הזה של נטילת ידיים של הבוקר לא נזכרת ברמב"ם, כי כמו שכבר הזכרנו הרבה פעמים, הרמב"ם לא פוחד, לא משדים ולא מרוחות ולא מכל מיני דברים כאלה. אבל עם ישראל נהג כמובן ליטול ידיים בעניין הזה. טוב, אז עכשיו... מה זה? מה הסיבה שנוטלים ידיים בבוקר? אם לא רוח רעה. נשאר, כן, כן, חושב. אז יש תשובה אחרת, יש סיבה אחרת, שהוא כותב אותה הרשב"א. הרשב"א כותב, שבבוקר אדם מתחדש, כי בלילה, הרי זה נחשב כמו מת, אחד משישים במיטה, אז יש התחדשות, יש קמינות, הדבר הזה, אם אדם ישן ביום, אז אם צריך, אם יש רוח רעה, או אין רוח רעה, אם מתחדש או לא, קמין הזה, סוגיות גדולות בעניין נטילת ידיים. אז מה ממשיכה לדון לגבי מישהו שהוא מאכיל? שמע דבו דשמואל, מספיחה לשמואל, דקבחי, יום אחד שמואל חוזר מהחיידר, בתלמוד תורה, הוא בוכה, אומר לו, אבא, מה בכית? למה בכית? הוא אומר, שמואל, דמאכן רביי, אבא, נתן לי מקום. מאי? למה? הוא אומר, למה הרביץ לך? מה עשית? ואמר לי, כספית לבראי, ולא משית ידי. מסתבר ששמואל היה צדיק, הפעיל את הבן של המלמד, אבל הוא לא נטל ידיים. שואל אותו, אבא, ומה לא משית? באמת, למה לא הוחצת? אמר לו, הוא אכיל ואנה משינה, שאנחנו רואים שזה עיקר. הוא אוכל ואני אטול ידיים, הוא צריך לטול ידיים. אומר לו, אבא, לא מסתייד, אלא גם המלמד שלך, לא רק שלא יודע הלכות, ממחנה ממחי, אז הוא גם כן נותן מכות, איי, כן, פה רואים את האבא שמגן על הבן שלו, אבל באמת, המלמד לא ידע. סיכום, והלכתה, אוכל מחמת מאכיל, צריך נטילת ידיים. מאכיל אינו צריך נטילת ידיים, כן, כמו שהזכרנו קודם, שהפדאי לאוכל, לא למאכיל, הנה ככה גם הלכה, קורא בשולחן ערוך, שמוצאים אחרים, אין צריך נטילת ידיים, והאוכל צריך נטילת ידיים, אף על פי שאחר נותן לתוך פיו, ולא נוגע במאכל, והוא הדין לאוכל במגרפה, כן, לא מגרפה, אלא כמובן למזלג, כשהוא לא נוגע באוכל, אז הוא צריך ליטול ידיים, ולא המאכל. ואנחנו ממשיכים. חוזרים עכשיו, וזה גמרנו את הסוגיה של נטילת ידיים. באמצעות משהו אחר, זה עוזר, זה לא שייך. אתמול אמרנו שמחזיקים משהו, זה עוזר. באונס, אמרנו באונס, כאשר אין ברירה, אז יכול לשים ידיים, יכול להתפפות, אבל זה רק במצבים של אונס. אבל האוכל והמאכיל, שאין רוח רעה, נטילת ידיים זה פעם אחת, לא 3 פעמים. אוכל, באמת לא צריך 3 פעמים. דיברנו על זה כבר, לא צריך 3 פעמים. צריך שיהיה רביעית, אמרנו, ואם הוא נותן רביעית בפעם אחת, אנחנו צריכים יורמטר רביעית, אז לא צריך 3 פעמים. באמת, זה טעות. מי שנותן 3 פעמים לאכילה, זה טעות. אנחנו חוזרים לעניין של בשר וחלב, זה הסוגיה שלנו, והפרק שלנו, אומרת המשנה, צורר אדם, קושר בשר וגבינה במטפחת אחת, הוא מכניס לתרמיל, אחת, ובלבד שלא נוגעים זה בזה, כי זה לא מבשל ולא אוכל, אין בזה בעיה. תראו גם בזה.
מה שמעון בן גמליאל אומר, שני אכסנאים, שניים מתארחים בבית מלון, ובמסעדה אוכלים על שולחן אחד, זה בשר וזה גבינה, חוששים, תכף נראה למה. מה שואלת לגבי צורר אדם בשר וגבינה, זה נוגע זה בזה לכאורה, בגלל שלא היו נוגעים, וכי נוגע זה בזה מה יהווה? הרי זה צונן בצונן, לא מבשל אותו. מה באי, נה בקליפה לא באי, ולבשר מי לא באי, זה יכול להיות כתוב. ואז השלב נוגע לבשר, נכון שלא צריך לפלוף, וצריך לשתות, ולכן, כי אם הם לא נוגעים, אז באמת פותרים גם את השטיפה. עכשיו שמעון גמליאל אומר, שני אכסנאים אוכלים על שולחן אחד וכולי. מה רב חנן בר עמי אמר שמואל, לא שנו אלא שהם מכירים זה את זה, אז אין חשש שאחד יאכל מהשני. אבל אם הם מכירים זה את זה, אז אסור, אם הם מכירים, יש להם קרבה, אז כל אחד יכול אחד מהשני. כאן הנמי אחי, גם בברייתא רבן שמעון גמליאל אומר, שני אכסנאים שנטרחו לפונדק אחד, זה בא מן הצפון, וזה בא מן הדרום, אחד מאילת, אחד ממטולה, אז זה את זה, נפגשים בכוכב יאיר. זה בא בחתיכתו וזה בא בגבינתו, חתיכת בשר וגבינה, אוכלים על שולחן אחד, זה בשר וזה גבינה, ואין חוששים. זה דין אחד, כמה אנשים זרים. דבר נוסף, ולא אסרו אלא בתפיסה אחת. תפיסה אחת הכוונה, באותו, בשולחן אחד וכולי, ובאותה צלחת, תפיסה אחת על כדתך, אין תפיסה אחת. הכוונה שאם יש איזה הפסק, או היכר, אחד שם מפה, השני שם אחד צבע כזה, צבע אחר, שאנחנו מגיעים לעשות איזה היכר, אז באמת הדבר הזה הוא מותר. הנה, אומר השולחן ערוך, אסור לעלותו על השולחן דווקא בשני בני אדם מכירים זה את זה. אפילו אם מקפידים זה את זה, אבל אכסנאים של מכירים זה את זה מותר. אפילו מכירים אם עשו שום היכר, או שכל אחד אוכל על מפה שלו, אפילו אוכלים על מפה אחת, נותנים ביניהם פלקר, מותר. שאלה, שני אחים, אמר לו רב יימר, בר שלמה להבית, שני אחים, בדרך כלל צריכים לאהוב אחד את השני, אבל כמו שאנחנו יודעים לפעמים קורה, מקפידים זה על זה. הם לא אוכלים אחד מהשני, זה אוכל מבד"ץ שייריז, וזה אוכל מבד"ץ לא יודע מה. מהו, האם מותר להם לאכול בשר וחלב? אמר לי, כן, אסור. מדוע? אי אפשר לעשות חלוקה. יאמרו, זה למד מושג שספר פסחים, יאמרו כל הסרקים, יש שם, מדובר על מצות, שמציירים אותם, שהן יכולות להחמיץ, אבל בבית בייטוס הם היו זריזים. אז רצו להתיר את בית בייטוס. זאת אומרת, לא, יאמרו כל הסרקים אסורים, סרקי בייטוס מותרים, הם לא עושים הבחנה, כולם אותו דבר. אם אמרנו שאחים אסורים, לא אכפת לי שגם האחים האלה הם ברוגים. עכשיו, מה וליטיימך, אתה לא עושה הבחנות, עד אמר רבי אסי, אמר רבי יוחנן, מי שאין לו אלא חלוק אחד לגבי חול המועד, אסור לכבס, אבל אם אין לו חלוק אחד והוא יתלכלך, מותר לחפשו בחולו של מועד, איך מותר? יאמרו, אותה שאלה, למה הוא מותר כל הסרקים אסורים וסרקי בייטוס מותרים? זאת אומרת, שם יש הבדל. אתה מאמר ברבשי, אזרו מוכיח עליו. הוא יכבס את הצלוק שלו, את המכנסיים שלו עם החגורה. ואפשר, מוצאים את החגורה לכבס. אבל הוא, כיוון שיש לו רק מכנסיים אחד, אז שם רואים את זה במילא, לא באים לחששות. אנחנו עוברים לנושא הבא, הנושא הבא הוא בעצם אחד הדברים המרכזיים שיש בהלכות בשר וחלב, תערובות, משפח, מאחד לשני וכדומה, הרבה סוגיות, רבנים מקבלים שאלות באיסור והיתר, זה רוב השאלות של איסור והיתר בענייני תערובת של בשר וחלב, מפני שבשר מותר, חלב מותר, ובמטבח, כן, אין מטבחים נפרדים, ולכן יש מציאות של התערבוביות, וכאן השאלות עולות. זאת אומרת המשנה, טיפת חלב שנפלה על החתיכה, אז רש"י אומר, ומדובר כאן, אחת מן החתיכות ולא הגיס את הקדרה. זאת אומרת, החתיכה היא בולטת על הסיר, למשל כאן דוגמה כזו, יש כאן סיר גדול, יש כאן חתיכה בשר שהיא בולטת, וכאן נפלה טיפת חלב על החתיכה הזאת, שהוא היה מערבב מיד ומגיס, אז שיתבטל ב-60 כל הסיר. פה כיוון שהחתיכה הזאת היא בולטת והוא לא ירבב, לגבי החתיכה הזאת בלבד. זה מה שהמשנה אומרת. אם יש בה בחתיכה הזאת בנותן טעם פי 60 באותה חתיכה,
אז ידע נותן טעם, אין 60, אז זה אסור. ניער את הקדרה, אבל כאמור, לפני שהטיפה היא נתנה את הטעם בחתיכה, הוא ניער את כל הקדרה, אז אני בא לכל קדרה, אם יש בה קדרה, אם נותן טעם באותה קדרה, אסור. אז יש לנו במציאות שהטיפת כמו, אם יש בה נותן טעם, אומר רש"י, באותה חתיכה, כלומר שאין באותה חתיכה לבדה, 60 לבטל הטיפה, מיד נסר את החתיכה. ומשם יכול קדרה לא ראי רטעם, לא דובר, תכף נדבר על הדבר הזה. אמר אביי, הדין הזה שכאן בעצם, יש כאן חתיכת חלב שנפלה, ואני סינקתי את החלב, או שלא רואים אותו, שהוא לא נמצא כאן, טעמו ולא ממשו. כי נניח נפלה חתיכה של בשר אסור, בשר נבלה, לתוך סיר של בשר כשר, והוצאתי את החתיכה האסורה, נשאר כאן רק הטעם. אז בעלמא זה דאורייתא, זה איסור תורה. מדוע? סלקא דתך שזה רק ברבנן, מבשר בחלב מאי תמא לא גמרינן, הרי בשר בחלב כל עניינו זה שמבשלים אותו ביחד. בבישול זה שהוא נותן טעם. אז למה לא לומדים, אם אתה עושה ברבנן, למה לא לומדים מבשר בחלב? אז למה לא לומדים בחידוש הוא, מה זה חידוש? אז יש פה מחלוקת בין רש"י לתוספות, מה זה חידוש? ושניהם מין היתר, זה לבדו, בשר מותר וחלב מותר, כשנתערבו אסרו, ועוד שדרך בישול נאסרו, אפילו בלא אכילה. אז אי אפשר ללמוד את זה חום הביניים. אבל אם זה חידוש, אז למה כתוב במשנה שטעמה בלא נותן טעם, אסור. בחידוש, ברחמנה, אפילו כל דירוג, בבשר בחלב הוא. אלא שמע מינא לאו חידושה, לפי קפיד רחמנה, לא, יש כאן באמת לא חידוש, זה מין דאורייתא, חידוש, אבל גם דלקה נותן טעם נעמי. אמר לרבא, לא, דרך בישול אסרה תורה, גם פה יש לכם פירושים בשעניין הזה, ויכול להיות שבאמת בדברים אחרים, פעם לא כעיקר, אבל פה אני כן יכול ללמוד מזה, לעולם הם על החידושו. שאלת אם אין טעם, אז שיהיה אסור, ואי אפשר לגמור מזרוע בשאלה, שם דיברנו על זה, נדבר על זה בעזרת השם שבוע הבא, אז הוא אומר, דרך בישול אסר להתבשל בחלב, ואין לך כגון זה שלא ייתן טעם. בכל אופן, כאן השאלה היא, כאמור, לגבי גם טעמו ולא ממשו, אנחנו אומרים, טעם כעיקר, לומדים את זה מבשר וחלב, לא לומדים את זה מעין של נזיר, זה בכל אופן, אומר אביי, זה דאורייתא. אדם הוא נחרג מהדבר הזה? בקורונה למשל, בן אדם שלא טועם. לא הבנתי, שאתה תשמע לא ברור. אנשים שלא היה להם טעם, לא הרגישו טעם, זה משנה? לא, זו שאלה אובייקטיבית, ראינו כבר שצריך כפלע, צריך כפלע טוב. על כל פנים, פה תוספות הוא מעיר שמה שרש"י אמר שחידוש, שני מיני היתר. אז תוספות אומר, זה לא נכון, לא מספיק, כי הרי גם כלאיים, כן, הרי כל היתר, הנביאים, הקרב לחוד והזרעים לחוד, אבל החידוש הוא שאם, ככה תוספות אומר, שאם השרו כל היום את הבשר בחלב, זה מותר, כי האיסור הוא רק בבישול. בכל אופן, רבא אומר, לא, דרך בישול אסרה תורה, מעיר תוספות, דיחויה בעלמא הוא, דמאף הלקה למלח. נכון, אי אפשר ללמוד מכאן. אז כאן כעיקר, דאורייתא, זה מבין כאמור מעין של נזיר, ופה עכשיו רק נקרא את הכותרת של רב, נדון בה ברחבה בשבוע הבא, אמר רב, זה יוצא מדברי רש"י, כיוון שנתן טעם בחתיכה, חתיכה עצמה נעשית נבלה, ואוסרת כל חתיכות כולן לפני שאין מינה. שנקרא חנן, חתיכה נעשית נבלה, אם נסתכל עכשיו, החתיכה הזו, אז לנו בה יש פה, אמרנו שיש כאן טיפת חלב, שהחתיכה לא מבטלת אותה, אין 60, אז עכשיו החתיכה הזאת היא אסורה. עכשיו, מה אכפת אם אני עכשיו בוחש? אז החתיכה, הטיפת חלב מתבטלת מתוך כל הסיר, אומר רב לא. כיוון שהחתיכה עצמה נאסרה, היא הופכת להיות לחתיכה של איסור, וכדי לבטל אותה, אני צריך 60 לא כנגד הטיפות, אלא כנגד כל החתיכה.
למה זה? טוב, זה דיון רחב שנראה בעזרת השם בשבוע הבא. עד כאן להיום, שיהיה לנו שבת שלום, בשורות טובות, ישועות ונחמות.